ענייני התכלת הגדולות כל כך נוקבות וכל כך תמימות. יהודה, שהתורה הייתה העולם שלו, הוא קיים בעצמו יפה תורה עם דרך ארץ. צר לי עליך, אחי יהודה, נעמת לי מאוד. נפלא היה בינינו לראות אותך עם המשפחה היפהפייה שהקמתם אתה וגבריאלה מול עינינו ממש. ההתייחסות המלאה סבלנות ואהבה ומטובלת תמיד בניצוץ של הומור תחסר לכולנו. לגבריאלה ולילדים יותר, הרבה יותר, לאין שיעור. מערכת היחסים ביניכם, האחים, האוהבת, הקרובה כל כך, בלי לשפוט ובלי להפריע, ראויה לשמש דוגמה לכל עם ישראל. כך חיים אחים ביחד. כיבוד ההורים שלך, הענווה, ההצטנעות, כל כך הצטנעת עד שאני אפילו לא קלטתי שאתה מגויס, לא דאגתי לך. אדם שחי בענווה כזו, בצניעות כזו, עם תורה ודרך ארץ, איתית במשפחה, אין ספק בליבי שהוא בן העולם הבא. אבל אדם שנהרג על קידוש השם אחרי חיים כאלה, אין מישהו שיכול להתקרב למחיצתו. הלוואי שאני לא נמחה איך לחיות. אין אדם שיכול לנחם אותך, גבריאלה. אתכם, ההורים, האחים, הילדים. לכן אנחנו מבקשים ומקווים שהמקום ינחם אתכם. עם שאר אבלי ציון המתרבים מיום ליום. אנחנו, כל האוהבים שלכם, יכולים רק לחבק אתכם ולבכות אתכם יחד את השריפה אשר שרף השם.